חברים, ברוכים הבאים לעוד סרטון שלי. אז היום הולכים להכין פרנץ' טוסט. טוב, אז תתעלמו ממה שקורה לי בשר ובשפתיים. אבא שלי פה מכין איתנו להשגחה. רגע, וטיפ אחד, תראו, אבא בוא שנייה. אם יש את הנקודה הירוקה הזאת, זה אומר שמישהו צופה לך ברם, מישהו... מצלמה עובדת. כשאני נקודה לך זה אומר שהמצלמה עובדת. בשביל לדעת אם יש אפליקציה... אתה שקט עכשיו, אוקיי? אז עכשיו אנחנו הולכים להכין פרנץ' טוסט. יהיה לי ממש טעים. וגם נעשה את לחם חביתה בנתניה גיבור ישראל 24. לא, הוא לא בא אליי הוא לא בא ולא נעשה איתו את הלחם חביתה בגלל שהוא בעסק שלו וגם שלנו חופש. אנחנו כאילו הולכים לעשות את לחם חביתה לבד. אנחנו לא הולכים עכשיו להסתכל באינטרנט ולראות מה המתכון של לחם חביתה, אוקיי? אז אנחנו הולכים פשוט לעשות את הלחם חביתה כמו שאנחנו יודעים. אבל די, לא הולך להיות לנו פרנץ' טוסט. וקבלו את המנחה שלכם להיום. בעצם טובה. רגע עוד כמות פעם. וקבלו את המנחה שלכם להיום. וקבלו את המנחה שלכם להיום. היי. טוב, אני לא כל כך טובה בקסמים, אל תתייחסו. טוב, אז אנחנו מנקים. זהו, נראה לי מספיק לנקות. סינר! כן, אני לא רוצה ללכלך בפיג'מה. כי אף אחד לא היה רוצה ללכלך פיג'מה. טוב, הסינר זה מאלי אקספרס, והוא בא עם מיליארד דברים טובים. אפשר כאילו להכין איתם אוכל, אז אני ממליצה. למרות שאלי אקספרס לא בענינו. אבל זה היה לפני המלחמה, הוא עדיין טוב עליי. לחם חביתה בנתניה. טוב, אז יש לנו פה את החלב. לא עניתי קודם, את קראת את כל הסיפור הזה בכיתה? אוקיי, אז תקראי אותו שוב. אמא, אחרי הסרטון ליוטיוב. מה? אחרי הסרטון. סליחה על זה. אוקיי, אז בואו קצת... את לא מבינה, אבל זה הכל ביוטיוב. אני צריך רק להגביל את זה שזה רק משפחה תוכל לראות. מה? בטח, אסור. כי אנשים זרים, אני לא רוצה שיראו ביוטיוב. מה את עושה? תחשבי על זה לבד. מה את צריכה שהערבים מסוריה יראו מה את עושה ביוטיוב? אל תתייחסו אליו, הוא סתם מעצבן. אני מעצבן? די, את לא מעצבנת. מספיק, די. תעשו סדרה גם ככה, כבר יש לכם אוהדים. סליחה, על זה הוא פשוט ממש מעצבן. די. טוב, אז יש לנו פה גם ביצה. ביצי. בטח, תקחי את הלחם. לא, לא מגש את זה היום. איפה? יש מגש. זה מה נדיר? הוא נקי? אנשים. הוא נקי רגיע? כן.
אני שואה. זה יהיה. בואו הקשיבו. בואו לראות את המגדל אלפר. לא שמים ביצה. יש סכין לחם, אני אראה לך. ללחם יש סכין משלו. לחם חביתה מנתניה. סכין לחם, אתה יודע מה ההבדל בין סכין רגילה לסכין לחם? מה? סכין לחם היא עם שיניים. יש פה סכין לחם יותר טובה. זה. טוב, אז... זה ממש סכין לחם טובה. ואני רק אעשה לזה ניגוף קטן, כי זה עמד פה בחוץ בכל זאת. יש לנו סכין לחם, היא קצת מפחידה, אבל בואו לחתוך את הלחם. טוב, זאת הסכין. רגע, לא על זה. זה לחץ. רגע. כן, זה יכול להיות שריטות. טוב, שיהיה לי שרבן, נשים את זה פה. טוב, אני ואבא שלי עושה. תראי לחם שהוא מיוחד ללחם, תראי איזה קלות הוא חותך את הלחם. כל הסוד זה שהסכין מתאימה לפעולה שרוצים לעשות. אתם עכשיו בלייב צופים את זה, כן? זה ממש... שתעשי את עכשיו, תשים יד פה. כן. איפה אני? רואה? שהסכין אני מתאימה זה... עושה את זה אשכרה לבד עכשיו. שהסכין מתאימה זה ממש קל. בזהירות לבד, שתוכלו לראות שאני גם נכון. רגע, וואי. הצלחת קצת זה לא מתאים, אבל הסכין מתאימה. זה קשה. הוא ממשיך. בסוף. לפה. יודעים לשם. תביא, אני שמה. יש לנו פה את זה חתוך יפה. לחתוך טעים, זה חתוך טעים. עכשיו, קולה לילה המולה, בוקר טוב ודרקולה, מה שווה האקט שלך, אם את חווה פרבולה, כלום מה שאתם קולה, אם לא אני טרנטולה. זה לחם מעולה. עכשיו, שמנו ביצים. טוב, עכשיו סוברים ביצים. טוב, עכשיו ניקח את הסכין הזאת. אבא, איפה הסכין? טוב, לא, זה... כי צריך לנקות לשמור, זה... לא. אבא שלי ישים אותה. אז עכשיו שוברים ביצים. תודה. טוב, אז אני הולכת להביא קערה. חכו לי. חזרתי עם הקערה. אז בואו. בואו ביצים. כמה ביצים הבא? כמה ביצים? אחת. 2 תראי לא? לא, אני קודם אעשה את זה. 2. ואז זה עוד 2 בשבילי. אוקיי. אבל תקחי קערה שהיא שקופה, שתוכלי לראות אם יש חתיכות. צודק אבא.
תראי את הביצה. ראית? כמעט נפלה. יאללה, תביא. רגע, חברים, אני שנייה חוזרת עם קערה אחרת. טוב, חזרתי עם קערה כזאת. אז בואו נתחיל לשבור. חזק אצלך. אחד. נראה יש קליפות? לא, אין. יאללה, תרימי. מישהו שואל, כאילו, הקליפה שלו במצוא. טוב, לא משנה. אז הנה אחד. והשני. כן, הכל בסדר. טוב, חכו שנייה חברים, אני שנייה הולכת לשטוף ידיים. טוב, חזרתי. אני שנייה מנגנת. ואבא, מה עושים עכשיו? קודם כל בודקים שאין שאין קליפות? קליפות. בדקתי, אין שום קליפה. שקט בבקשה. מעולה. איזה שבירת ביצים מעולה. טוב, עכשיו תשימי עכשיו נעבל. מלח. כן, מלח. רגע, בואי נראה מה הכמויות, את יודעת? כוס אחת? כוס אחת? כוס אחת אנחנו כאילו שותים את ים המלח עם כוס אחת. טוב, אני אשים שלא בטעות יותר מדי. טוב, הנה. שימי, לאט לאט. תאמר לי מתי זה, אוקיי? זהו? עוד פעם אחת כזאת. זהו. טוב, שמתי ועכשיו לערבב? עכשיו כף סוכר. כן, כף סוכר. חכו שנייה, אני מביאה כף וסוכר.